להדליק נרות חנוכה בשמן, כי הוא קנה כזאת קופסה עם שמן, והוא לא מצא את הקופסה. טוב, הזמן עובר, אז הוא לקח נרות שעבה, הדליק נרות שעבה, תוך כדי זה, מה אשתו? מצא נרות השמן, את השמן זית. מה יעשה? מה הבעיה? ייקח שמן זית. זה לא פשוט. למה? כמובן, בגלל גמרא יבמות. דף יהודה עמוד ב'. חליצה, כל האחים חייבים לחלוץ. אבל לא כל האחים חולצים. אחד חולץ, שליחותה היא של כולם. אז, מצווה מן המובחר, שיהיה הכי גדול. אבל הכי גדול בחוץ לארץ. טוב, אז יהיה השני. הוא מתחיל לעשות חליצה, מגיע גדול. מה עושים עכשיו? שוט בית יעקב. האם הגדול יעשה כי זה מצווה מן המובחר? לא. כיוון שהקטן התחיל, הוא גומר. אחרת, אתה מבזה את המצווה שהתחיל הקטן. ולכן, עדיף לא לבזות של הקטן, ולהפסיד את המצווה מן המובחר. אומר השבות יעקב, לא להתבלבל, בית יעקב, שבות יעקב. אומר השבות יעקב אותו דבר, הנרות. הכנת נרות שעבה, ועכשיו מצאת שמן זית. אם אתה דוחה הציד הנרות שעבה, לוקח שמן זית, אתה מבזה את הנרות השעבה. כמו לגבי היבום. מה? להכין את הנרות זה רק הכנה. אומר החכם צבי, שדוחה את הדברי שבות יעקב. הוא לא התחיל את המצווה, הוא רק הכין. אמנם להכין זה גם משהו, הכנה. אבל זה עוד לא המצווה. לכן החכם צבי חולק על השבות יעקב. ובתשובה נוספת, השבות יעקב חוזר על דבריו. סימן תפריש עין ג' ברית א' מי שהיה מדביק נרות של שעבה בכותל כדי להדליקן למצוות נר חנוכה, ובעוד שהוא עסוק בכך הביאו לו שמן זית, ידליק בנרות של שעבה, אף שמצווה מן המובחר הוא שמן זית, שבות יעקב. ובתשובת חכם צבי דחה דבריו וראיותיו, והרבה לאביו ראיות למשוך ידו מנרות של שעבה וידליק בשמן זית. והם בתשובת יד אליהו, ושוב שלח ידו פעם בית הרב בעל שבות יעקב, החלק בית סימן למדלת, והחזיק בדבריו. שערי תשובה. ומה שכתב הבאר היטב, בשם שבות יעקב בקצרה, עיין שם, שמבואר שאפילו דרכו תמיד להדליק בית שמן זית, הוא בא לביתו ולא מצא שמן זית, והתחיל להכין עצמו עם נרות שעבה, יגמור המצווה בנרות של שעבה,
כיוון שכבר התחיל בה למשום מצווה מן המובחר, אין לבזות הראשונה, כדמשמע ביום הדף זין, היה עומד ומקריב מנחת העומר, וכיוצא בזה, כתב הבית יעקב לעניין חליצה, כשבא הגדול הוא כבר התחיל בסדר חליצה לקטן, ובחמצית אחר היתו, דחה לא מקרה התחיל במצווה, אלא הכנה והזמנה באלמה עשה, שדיבק הנרות בכותל ועוד. זה נקרא הזמנה, כלומר הכנה. הזמנה לאו מילתא. כלומר, אם אני מכין נרות, חנוכה, מדביק, אחר כך, לא, מותר לי להשתמש בהם, סתם. אותו דבר, הזמנה של עבודה זרה. אחד הכין קישוטים. קישוטים חג המולד. אבל לא השתמשו. מותר לתלות בסוכה וכן הלאה. לכן נראה שצריך למשוך ידיו מן הנרות שעבה, אף שכבר הדביקם במקומם ולהדליק בשמן זית, וראיה מיומה פרק, הוציאו לו ראש פקמר שחיש ומשלח וריח הרבה, וכתב דולו דמי למנחות, דף פתת, דעתם הועיל והתחיל במצווה, ממש אין לו לדחות זו בשביל האחרת, אבל לקיים המצווה עצו מן המובחר. כלומר, אם הוא התחיל להדליק את הנרות, ואז הביאו את השמן זית, אז הוא ממשיך עם הנרות של השעבה. אבל אם לא, אז לא. כן. חיפשו לחמם למרחוק במסכת יבמות. אני זוכר במעורפל שגם במשנה ברורה מדבר על זה, אבל לא מצאתי במשנה ברורה. הכרעה. אם התחיל להדליק, ממשיך. אם רק הזמין, מפסיק. זה כלל גדול. מי שהתחיל לדבר בטלפון עם אדם א', משיעור א', הוא מטלפן אליו, הוא רואה בצג, אדם משיעור ב'. אף על פי שזה משיעור ב' שווה יותר מזה של שיעור א', אבל כיוון שהוא התחיל לדבר עם שיעור א', אז ימשיך עם שיעור א'. אבל אם הוא לא התחיל לדבר איתו, רק ראה אותו על הצג, והתכונן נפשית לדבר, ואז טלפן זה משיעור ב', אז ידבר משיעור ב', אחר כך משיעור א'. אבל יש פתרון, ששיעור א' יישאר עוד שנה, כי מי רוצה לישון? שם זה משהו אחר. שם העלו אותו בטעות. מתברר שטעו. אבל פה זה לא טעות. כי זה רק הידור. לכתחילה צריך כהן. אף על פי שהרמב״ם אומר שמעיקר הדין צריך תלמיד חכם. תלמיד חכם הוא יותר מכהן. תלמיד חכם, ממזר תלמיד חכם, הוא יותר גדול מכהן גדול המארץ. אז היה צריך לעלות לתורה קודם תלמיד חכם, ואחר כך כהן. אבל הגמרא אומרת, אתי לאינצויה, יבואו לריב. זאת אומרת, נגיד, הוא תלמיד חכם, לא, הוא יותר גדול, הרב שלי יותר גדול מהרב שלך, מה זה הרב שלך בכלל, איזה ישיבה הוא למד? יתחילו מכות רצח. לכן אמרו כהן, כי כהן אפשר לומר, הכהן שלי יותר כהן מהכהן שלך, וכן הלאה. אז הרמב״ם תמה בתשובה. מה, בגלל להביא, עתינו ינסויה יבואו לריב, מבזים תלמיד חכם,
הוא מעלים כהן, אבל הוא פוסק במשנה תורה שכן מעלים כהן, אפילו יש תלמיד חכם. אז השאלה שלך תהיה, אם העלו תלמיד חכם ראשון, ואז בא כהן. אז מה יהיה הדין במקרה כזה? שאלה טובה. אז באופן פשוט, זה היה טעות, כן. כי אתה לא בשיעור א', לכן אתה אומר ככה. העוסק במצווה פטור מן המצווה. אומרים הראשונים פשיטה. הרי אפשר לעשות שתי מצוות בבת אחת. אתה לא יכול לרקוד בכל החתונות ולהיות בבת אחת בחתונה ובברית מילה וללמוד תורה ואי אפשר הכל, אז מה החידוש? שעוסק במצווה פטור מן המצווה. אלא אם אני עוסק במצווה א', ומזדמנת מצווה ב', יותר חשובה, אני ממשיך במצווה א', כי התחלתי בה. אחרי זה זלזול. ואפילו אם מצווה ב', אם מצווה עוברת. אבל התחלת במצווה א', אני מסיים במצווה א'. אם ככה, איך מפסיקים לימוד תורה כדי לקיים מצווה? זה גדר מיוחד, כי זה מראש לומדים תורה על מנת לקיים וכולו. אחרת, עכשיו אני באמצע לימוד, אז מה אתה מפריע לי? צועק, help, help, אני תובע, מפריע באמצע לימוד. אבל אתה לומד תורה על מנת להציל, אבל אם לא, זה מבזה את המצווה הראשונה, שהיא הזדמנה השנייה, שהיא יותר חשובה. לא, אני במצווה הזאת, מסיים את המצווה הזאת. כן. ורץ למצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע את מתן שכרן של מצוות. למה אני לא יודע? אבל אני יודע. אבל יש לי מצווה חמורה, יש שכר יותר ממצווה קלה. לא תמיד. כי לפעמים מצווה קלה בלי מסירות נפש, מצווה חמורה בלי מסירות נפש, מצווה קלה עם מסירות נפש, התחיל במצווה הקלה וכן הלאה. לכן, אדם, זה גם קשור מה שכתוב בספר, מוסר אביך, בכל דרכיך דאהו. כשאתה עושה מצווה, עכשיו אתה במצווה הזאת. במצוות האחרות לא קיימות. ואתה באחרת, אתה באחרת. אלה לא קיימות. זה סוד כל דרכיך דאהו. ריבונו של עולם שם. אל תחפש אותו מקום אחר. כל רגע הזה, הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו. גם אתה בתוך המצווה הזאת. רבינו הרב צבי ידבר עם מישהו, ידבר עם מישהו. אנשים מחכים לשיעור, שיחכו לשיעור. הוא עכשיו עם זה. הרב, כן. שר הפנים דופק בדלת, שיחכה בחוץ. שר החוץ בחוץ. לא מתאים הוא שר החוץ. הוא לא מתרגש. עכשיו הוא עם האדם הזה. כן. מה מוגדרת מצווה? מצווה שהיא אפשר על ידי אחרים. למשל, אתה לא יכול לומר לחבר שלך, תברך ברכת המזון בשבילי, אני עסוק. אי אפשר. אולי אני גם אוכל בשבילך. אבל יש מצוות, אפשר על ידי אחרים. מה? לבקר את החולה. אחרים יבקרו את החולה. אף אחד לא מבקר. טוב, אז תלך אתה לבקר. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה המצווה שאדם עוסק. לא להפסיק אותה בשביל מצווה אחרת. אדם לומד תורה, לומד תורה.
אבל כלל ישראל, כלל ישראל יחכה. תגמור ללמוד, אחר כך כלל ישראל. אי אפשר להרבב. אי אפשר חלק ככה, חלק ככה. זה כתוב בפירוש. אי אפשר חלק, חלק. זה כתוב במשנה ברורה. כמובן שכחתי איפה. שלא נותנים חלק ככה, חלק ככה. זה עושה. זה מבלבל. די כמה, איזה יום וכל. מה? איך? לא ניכר איזה יום. לא ניכר איזה יום, זה מבלבל. אי אפשר חלק ככה, חלק ככה. טוב. כן. עוד פעם, אה? חזן עם חיוך. האם יש כבר בא לעלות חזן או אין חזן ואז מגיע חזן עם חיוך? כן, זה אותו דבר, זה בטעות. יש סיפור על החתן עם החיוב. שאחד יתחיל והוא רחום יחד. עצור! יש לי חיוב. הלכות ניזל. טוב, בבקשה. והוא רחום יחד. את לילד נפרקת. עצור! יש לי חיוב יותר גדול. על אבי זל. בבקשה. והוא רחום יחד. נתרקת הדל. יש חיוב יותר גדול. מה יכול להיות יותר גדול מאשר אבא? אמר, אני המת בעצמו. אני מת להיות שליח ציבור. טוב. כן. כן, לא להרבב סוגים. לא, זה אותו דבר. זה לא מפחידים. אחרי, אם זה סוגים שונים, לא יודעים איזה יום, שני אנשים, שלושה, כן. כי הרב ציודה לא קבע כלום. אדם יודע מראש שהוא צריך לחכות בחוץ. אז הוא יודע, ככה זה בנוי, לא מוצא חן בעיניך, אל תבוא. טוב. כן, יש עוד שאלה. האם מישהו טובה בים? האם? פיקוח נפש דוחה. אבל אתה באמצע לימוד תורה, אחד טובע בים, ואחד לא באמצע לימוד תורה, קורא עיתון, שהוא יציל. אבל אז אני מפסיד מצווה גדולה של הצלת נפשות. תשובה, גדולה, תלמוד תורה מהצלת נפשות. מסכת מגילה. אבל לא שאם הוא טובע אני אתן לו לטבוע. יש מי שיציל אותו, יציל אותו. אז אם ככה, אולי לא נלך לצבא. לא, כי בצבא צריכים את כולם. גם ככה חסרים חיילים. טוב, כן, יש לו שאלה. אם יש לי שמן זית, אבל נורא בו קצת משמן אחר, וקבוצה מכך הוא דורם פחות טוב, קצת מהבן או משהו, האם יש עוד עדיפות לנרות אחרים? שעבר למשל, אתה שואל מה עדיף, שמן זית שכזה מקשקש או נרות טובים? אין מקור ברור לשמן זית. זה לא מוזכר בגמרא. הנימוק בגמרא זה בגלל שהאור יותר יפה. האחרונים אמרו בגלל שבבית המקדש הנר היה בשמן זית. אבל זה נימוק מצטרף. לכן, השאלה היא, נר שעבה בימינו, הוא דולק יותר יפה משמן זית. אז אולי עדיף בכלל נר שעבה. הוא דן בזה, הרב קוק באורח משפה, במצוות ראייה. אבל הוא מעלה את האהבה מינה הזאת. אבל זה דרך לימוד. שמן זית עדיף. אבל אם הוא מסכסך, השלבת מסכסכת, אז זה ודאי עדיף שמן. שעבה.
יכול לכבות, יכול זה וזה. יותר יפה, פחות יפה, זה דין אחר, אבל פה, שהשלהבת רוקדת ועלולה ליפול, זה לא טוב. טוב.